בכל העולם נרשמת עלייה של צעירים חולי סרטן. בארץ, לפי הסטטיסטיקה, מאובחנים מדי שנה כ-3,800 חולים בגילי 18 עד 44. יותר מ-300 בחודש שרק מחפשים איך להתמודד עם המחלה. כאן נכנס חל הסרטן לתמונה. זה הפך לתפקד כמו חממה, כמו אינקובטור של יוזמות שמגיעות מהשטח. החבר'ה מחלימים, הם היו שם, הם מבינים מה היה חסר, והם באים עם יוזמה. אני עדיין מאוד מאוד מתרגשת לראות את כולכם פה, כי זה באמת כאילו, כל פעם אני מסתכלת ואני אומרת איך הדבר הזה מחלום הפך למציאות. מי שהרימה את הכפפה הייתה רוני, שהחליטה ליזום את סדנת חל הסבתלה. היא בוגרת סרטן במערכת הלימפה. בגיל 25 גילתה את זה במקרה בהליך להוצאת ויזה בסין, שם עבדה בחברת הייטק. אחרי שהחלימה, ההתמודדות הכי קשה עבורה הייתה עם שוק העבודה. איך חוזרים למעגל אחרי שיצאת לכמה שנים מהמרוץ? פתאום כל הקלפים נטרפו ולא ידעתי יותר מה אני רוצה לעשות. לא ידעתי גם מה אני בכלל, איך אני עכשיו אחרי המחלה, סדרי העדיפויות שלי השתנו, הכוח הפיזי שלי השתנה. לא ידעתי אם אני אוכל לתת את אותה תפוקה למעביד פוטנציאלי. יש לי פה קלפים של כל מיני סוגים של נעליים, ואני רוצה שאתם תבחרו זוג נעליים שמייצג את הנעליים שאיתם אתם יוצאים לדרך. כאן בסדנה מנסים לתת כלים להתמודד עם השילוב של העבודה והמחלה וגם אחרי. עם המעסיקים שחושבים שעכשיו שאתה בריא במרכאות, הכל חוזר למה שהיה. אבל אצלם, שום דבר לא מה שהיה. תופתעו לשמוע ששבעה מתוך 10 צעירים נכנסים לדיכאון דווקא אחרי ההחלמה. כשהתמודדו עם הסרטן היו מגויסים ומוקפים. עכשיו צריכים להניע את החיים מחדש. לקום בבוקר לעבודה. כשאתה נמצא בסיטואציה של הרעיון ואין לך מושג מה לענות להם אם אתה כן יכול להתאים או לא יכול להתאים, זה לא רק האמון שלך בעצמך, אלא אני לא יודעת. אין לי מושג אם אני אוכל לתת כמו שהיה פעם, אז גם איזה סוג עבודה אני מחפשת. נכון, ישבתי בבית, הייתי חולה המון זמן, אבל אני גם בן אדם הרבה יותר אופטימי בעקבות הדבר הזה, ואני הרבה יותר יודעת לעמוד במצבי לחץ ובחוסר ודאות, וזה משהו שהוא valuable, וזה משהו שהוא שווה למעסיק פוטנציאלי להעסיק אותי.